שלום וברכה, צופים יקרים, היום אספר לכם סיפור מעשה נפלא, לראות איך האדם צריך לדעת, להסתכל בעין טובה על השני, כי בסופו של דבר, מה שאתה רוצה לגרוע מחבר שלך, זה ירצה ממך. מעשה ביהודי אחד, שחזר מעסקיו, מזמנם היו הולכים ליריד, מספר ימים, מוכרים דברים וחוזרים לכיוון הבית. והם באמת היו מפחדים בדרך חזרה, דרך המדברות, יערות, מפחדים משודדים. אותו יהודי עבר בדרך שמה, ומה שהוא לא רצה שיקרה, קרה, פתאום הוא שומע, תרים ידיי! ולמזלו הטוב, השודדים תפסו אותו, הפשיטו אותו, לקחו את כספו, והשאירו אותו בחיים. אותו יהודי, מה יש לו לעשות? מסכן, לפחות חייו ניצלו. הוא כולו מתפעל להשם, השאירו אותו בחסר כל, ריבונו של עולם, מה אני עושה עכשיו? תודה שהשארת אותי בחיים, הוא יושב ככה, לא יודע מה לעשות, אחרי מספר דקות עובר שם איזה פרש, רואה אותו, יושב על הרצפה, אומר לו, מה קרה? לא, תשמע, עברו פה שודדים, אני חסרתי מעסקים, שדדו אותי. הוא רואה איזה פרש ככה עם סוס טוב, כולו חמוש, נראה מישהו רציני. אומר, תשמע, יש לי עסקה בשבילך. אם אתה תלך ותתפוס את השודדים האלה ותיקח את הכסף, אני מוכן לתת לך 10% מכל הרכוש שגנבו לי. אומר לה, בשביל 10% אני לא מוכן. אומר לו, 20%. אומר לו, לא, 20% אני לא מסתכל. 50%. אומר לו, לא מוכן. אז מה אתה רוצה? אומר לו, אני אתן לך כמה שאני רוצה. אומר לו, מה כמה שאתה רוצה? אומר לו, אני אתן כמה שאני רוצה. אתה לא רוצה להתראות? מה לעשות? לפחות תשאל לי משהו ביד. הלך, כתב איתו חוזה, אני הולך להציל את הכסף, אני אתן לך כמה שאני רוצה. באמת הלך אותו פרש עם הנשק שלו, הלך ועשה מה שעשה, והצליח לקחת את כל הרכוש של אותו אחד מהשודדים. חזר אליו, הוא בא, נותן לו שתי מטבעות זהב. אמר לו, קח, בבקשה. בוא תגיד, אתה צוחק עליי? אתה לא מתבייש? אני בא, זה הרכוש שלי, שודדו אותי, אתה מה? מה אתה עושה? אמר לו, סיכרנו שנתן לך מה שאני רוצה, לא? ואני לא מוכן. אמר לו, בוא נלך למשפט אצל המלך. הולכים למשפט אצל המלך, הוא אומר, כן, אדוני המלך, תשמע. אני באתי, ראיתי אותו יושב ובוחר, אמרתי, תשמע, אני אתן לך כמה שאתה רוצה, הוא הסכים, ותבאתי לו שתי מטבעות זהב, הוא לא מוכן, מה, סיכמנו. אמר לו היהודי, אדוני המלך, אני במצב שאני חסר כל, בטח שאני אגיד לו מה שאני רוצה, אבל שיהיה הוגן, זה, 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 זה שלי, מה? המלך יושב וחושב וחושב וחושב, כמובן שלא יודעים מה לעשות, למי פונים, ליהודים. אמר למשרת שלו, לך תקרא לרבי שמואל, רב העיירה, תקרא לו אליי בבקשה. הלך, קראו לרב, הרב, כן אדוני המלך, הוא אומר, תשמע, אני רוצה שבבקשה תעשה את המשפט, הוא הולך יושב ליד המלך, שומע את הצדדים, הוא אומר לפרש, תגיד, אתה נתת לו כמה שאתה רוצה? הוא אומר לו, כן, כמה אתה רוצה לתת? שתי דינרי זהב. אומר לו, הרב, בסדר, הבנתי. יהודי, תיקח בבקשה את שתי דינרי זהב, תחזיר אותן לפרש, פרש יקר, את כל הכסף שיש אצלך, תעביר אותם בבקשה ליהודי. למה זה? זה לא הוגן, אני אמרתי כמה שרוצה. מה יפה מאוד, תראה מה כתבת. אני אתן לך כמה שאני רוצה. כמה אתה רצית בשבילך? את הכל חוץ משתי דינרי זהב? יפה, תיתן לו כמה שאתה רוצה, ואת השתי דינרי זהב, תשאיר אותם בשבילך. המלך מאוד התפעל מהחוכמה של רב היהודים, ואמר לו, בבקשה, אתה היה לך עין רעה? אתה לא ידעת להתחלק שווה בשווה, להתחלק בצורה הוגנת? לא נשאר לך כלום. וזה מלמד אותנו, אחים יקרים, לראות לפעמים אנחנו מקנים בחבר, מקנים בחברה, מקנים בסובב אותנו, כאילו לקחו לנו את זה מהרכוש הפרטי שלנו, אבל שאנחנו נדע, ברגע שאנחנו נדע לפרגן לשני, שנדע להעניק לשני, לדעת שכל מה שאנחנו נותנים בעצם, הכל חוזר אלינו, וכל מה שיש לשני שאתה יודע לפרגן לו, זה מה שהקדוש ברוך הוא העניק לו. ברגע שאנחנו נדע לשמוח בשמחת השני, אז ברגע גם אחרים ישמחו בשמחתנו ויהיה לנו הרבה שמחות. אבל ברגע שאנחנו נדע לשמוח רק בשמחתנו, ושאחרים קורא להם דברים טובים, אנחנו מתעצבים בליבנו, רק אנחנו נסבול מזה. המטרה שלנו בעולם הזה, זה לדעת שיהיה לנו עין טובה. שאדם שיש לו עין טובה, הקדוש ברוך הוא רואה שיש לאדם עין טובה, הוא מעניק לו עוד ועוד. ירצון שנזכה בעזרת השם לראות במעלת חברנו, ולא בחסרונם, אמן כן ירצון.